השנים האחרונות ניסינו יותר ויותר למקד את נושא השיווק שלנו למגזרים שונים בחברה הישראלית, ומתחשב במגזר דובר הערבית שהוא כל כך גדול, יותר כמעט רבע מאוכלוסיית המדינה. מצאנו קשר מעולה עם נתי, והתחלנו באמת לעבוד בשיתוף פעולה מצוין. חס וחלילה, ואת יכולה לקרוא ככל אחד, אבל מאוד נגע ללבנו, ואנחנו מאוד משתתפים בצערכם. I'm just saying that we are sharing our sorrow with the accident that happened this summer. A car with 8 people from one of the Druze villages, clients of Netto. 3 people got killed in a car accident, which was a collision with a train. So it was a very difficult event. And it's unfortunately part of our collaboration that happened. בכל אופן, אני מאוד מברכת אתכם לבואכם. למרות שהמשרד שלנו בשגרירות שוויץ רשמית נסגר, ייסגר, הבוס פיליפ, פדריקו סברוגה משוויץ, ינהל הלאה את השוק הישראלי בשלט רחוק, ולכן התפקיד של הקשרים המקומיים תופס אפילו חשיבות יותר רבה, ואתם כולנו, כולכם, למעשה נציגי השיווק של היעד. אני כמובן ברקע תמיד אשמח לעזור, לייעוץ, לרעיונות, תמיד יהיה, אבל במסגרת העבודה זה קצת ישתנה. גם ימשיכו להיות סיורי סוכנים, גם יהיו סמינרים בחו"ל, אבל קצת יותר מצומצם, כי זה לא כאילו יעד שיהיה לו תקציבי עתק. בכל אופן, אני מודה לכם מראש על השיתוף פעולה בעבר ובעתיד, ויש לנו היום את פדריקו שייתן את הרקע של העבודה באופן כללי של החברה שנקראת סוויצרלנד. אין בשוויץ משרד תיירות ממשלתי, אלא רק משרד תיירות שחצי מהגורמים הם גורמי תיירות שמשלמים לתוך המשרד הזה, וחצי מהגורמים משלמי הממשלה. הממשלה שאין לה שר תיירות, יש שם רק 7 שרים בשוויץ, משלמת לתוך הארגון הזה רק על בסיס של הצלחה. התקציב הוא תמיד תוצאה של מה שהצליחו לעשות בקדנציה הקודמת, כך שהם צריכים להוכיח. ולכן יש ארגון מקצועי, לא כדי שמתחלף כל הזמן, ופדריקו מייצג הרבה מאוד שווקים ברחבי העולם שמנהלים אותם בשלט רחוק משוויץ ולא עם נציגות מקומית. אז הוא ימשיך לנהל את זה, ויש לנו את האורחים שלנו, שתכף פדריקו יציג אותם, ממספר יעדים שבאמת שמו גם את הדגש על השוק הישראלי, הם באים אלינו, מתרגמים חומר, הם משקיעים בנו, והם מהווים יעדים שלנו נראה שהם מאוד מאוד כדאים לפיתוח, גם מצד הלקוחות שלכם. We arrived here. Exactly. And I'm so, so happy that you finally, it's not right, it's the beginning, I hope, that we are here and we will wait for the others, the other regions from Switzerland to arrive here, because I see that my team and me and Netto Tours generally going together with you. Unfortunately, Nomi will go to a new life. Yes, without worries. And yes, I'm there is life after Switzerland. So I'm so happy that I love this visit and welcome. Really, I would like to welcome you on our board and our Netto Tours and our all the branches that I brought the best travel agents of mine and my best friends. Before agent, they are a friend of mine. And as you see in the map there, yeah, you can see the signs on here, the circles. Where you are located. Yeah, where our location in the Galil and the Carmel, and we have another one branch in the south in the Bedouin region, and one small branch in Tel Aviv Yafo in the main street. They are supporting us in our mission, because I, as I told you in first time, and Nomi, that we're going in this mission, we took it seriously. And I see, after
this is the third year we make a group. אתה לא יודע, אתה פתאום אתה כבר בצרפת, מדברים צרפתית, מוכב, בתחנת דרג, מגיב לקולמר, עיר מדהימה, עיירה מדהימה, לידה שטרסבורג, שזה בעצם עיר הבירה של חבל אלזס לורן, ויש לנו את נדרברג בכל איזון של היער השחור, שזה פרנקפורט.